ראינו בפרשת שופטים את פרשת המלך, שהתורה מדברת על כך שעם ישראל רוצים למנות עליהם מלך ככל הגויים אשר סביבותיהם. וכך נאמר, אומרת התורה, והיה כי תבוא אל הארץ אשר אמרך ונתן לך, וירשתה וישבת בה, ואמרת, אשימה עלי מלך ככל הגויים אשר סביבותיי. אומרת התורה, שום תשים עליך מלך, אשר יבחר אדוני אלוהיך בו מקרב אחיך תשים עליך מלך, לא תוכל לתת אליך איש נוכרי אשר לא אחיך הוא. רק לא ירבה לו סוסים, בגלל שבית העם מצרימה. למען הרבות סוס. ואדוני אמר לכם, לא תוסיפו נשוב בדרך הזה עוד. ולא ירבה לו נשים, ולא יסו לבבו, וכסף וזהב לא ירבה לו מאוד. והיה, תורה מצווה ציווי מיוחד למלך, שזה מצווה רק למלך, אין אותו לאף אדם בעולם. והיה חשיבתו על כיסא ממלכתו, וכתב לו את משנה התורה הזאת על ספר מלפני הכהנים הלווים. מה זה ספר משנה תורה? זה ספר דברים. הוא כותב על קלף את ספר דברים, וזה צריך להיות איתו בכל מקום. והייתה עמו וקרא בו כל ימי חייו. אז הוא אומר, והייתה עמו כל מקום חוץ משירותים, שאסור להיכנס בזה בבית המרחץ, כל מקום שהוא הולך זה איתו. פלא פלאות, איפה רואים דבר כזה? למען ילמד ליראה את אדוני אלוהיו לשמור את כל דברי התורה הזאת ואת החוקים האלה לעשותם. למה? לבלתי רום לבבו מאחיו ולבלתי סור מן המצווה ימין ושמאל, למען ירחים על המחתור ובנה בקרב ישראל. משהו פלא. מה? רק מלך מצווה לעבוד את השם. רק מלך מצווה שלא יסור לבבו מעם השם אלוקיו, לשמור את החוקים, בלתי סור מן המצווה, בלתי רום לבבו. כל יהודי מצווה שלא ירום לבבו, כל יהודי מצווה לא לעבור על התורה, כל יהודי מצווה לקיים את המצוות. מה שונה המלך ממני, ממך, מאיש אחר? למה? אלא רבותיי צריכים לדעת, ככל שהאדם יותר גדול, תרם במעלה בין הבריות, אך יצר הרע שלו יותר גדול. בפרט אם הוא מלך, הוא מרגיש שליטה, אז יש לו יצר הרע של גאווה. הגאווה היא שורש כל המידות הרעות. חז"ל אומרים, שורש כל המידות הרעות גאווה, שורש כל המידות הטובות זה ענווה, שנאמר עקב ענווה, יראת השם. אומרים חז"ל, מה שעשתה ענווה עקב לסולייתה, עשתה חוכמה עטרה לראשה. חוכמה! עטרה לראשה. מה כתוב שם? ראשית חוכמה יראת השם. יראת השם זה הראש של החוכמה, זה הכתר. ובענווה, עקב ענווה. בענווה זה בעקב שלה. מי שיש לו ענווה, העקב שלו זה יראת שמיים. בקלות הוא משיג יראת שמיים. שזה אצל משה רבנו כתוב, ואתה ישראל, מה אדוני אלוהיך? שואל לי, מה כי מי ירא את אדוני אלוהיך? שואלת הגמרא, מה משה רבנו אומר? ואתה ישראל, מה אדוני אליך שאני אומר לך כי נראה את אדוני אליך? כאילו אחד אומר לך, מה כבר מבקשים לך? כולה יראת שמיים? כמו אחד בא אליך ואומר לך, בסך הכל מבקש לך מיליון דולר, תגיד, אתה רציני? כמה? אח שלי 30 אגורות לבאר את דוד, אני חושב פעמיים איפה להשיג אותם. אתה מדבר איתי, אתה משוגע. מיליון דולר, אני לא יודע איך זה נראה אפילו, אפילו לא בהיגיון. מה אתה מדבר? הגמרא אומרת, עשיר, עשיר, אז בשבילו מיליון דולר זה משהו קטן, אבל אני אפילו קצת זה הרבה בשבילו. אז מה? משה רבנו אתה עשיר ביראת שמיים, אז אתה בא לישראל אחרי שאתה מלא יראת שמיים. כולה מה יראת שמיים? מה זה כולה? בשבילך זה כולה, בשביל זה לא כולה. מה אומרת? אז איך? אומרת הם רעין, כן! יראת שמיים גבי משה מילתא זוטרתא. היא אומרת, כן, למשה רבנו זה משהו קטן. אבל עדיין השאלה נשארה בעינה. מה זאת אומרת? הרב משה רבינו, אתה מדבר לכלל ישראל, לך זה קטן, להם זה גדול. הייתכן שהעשיר יבוא לעני ויגיד לו, כולה מיליון דולר. זה לא הגיוני. אלא מה? אמרו בספרי חסידות דבר נפלא. ואתה ישראל, בא! השם אלוקיך השואל ממך. מה זה מה? ענווה. מה שכתוב שם. ואנחנו, מה? מי שיש לו ענווה, אז ממילא זה קטן. למה? עקב ענווה יראת השם, זה בעקב, זה בשנייה אתה משיג את זה. מי שיש לו ענווה, יש לו יראת שמיים. אדם צריך לדעת שכל הגדול מחברו ייצור גדול ממנו. וצריך כל הזמן להתחזק
ולהתחזק ולמגר את המידה הפסולה הזאת של הגאווה, של הרגשת עליונות על האחר. לא משנה מי אתה, מה אתה ולמה אתה. אם יש לך מדרגה בעולם, בענייני עולם הזה, איזושהי חשיבות של עשירות, של חוכמה, לא משנה מה. ובין אם זה בדברים אפילו כענייני העולם הבא. שאתה ירא שמיים, שאתה צדיק, שאתה רב, שאתה ראש ישיבה, שאתה רב העיר, אתה רב הראשי, ואני לא יודע מה לא תהיה. רגע שהתגעת, איקס. איך כתוב שם, גבה העיניים, רוחב לבב, אותו לא אוכל. אמרה גמרא למדה מזה אותו, אל תקרא אותו, אלא איתו לא אוכל, אני לא נמצא איתו. אני הולך, אני חוזב אותו. מה אתם מצפים שהקדוש, דם שהקדוש ברוך הוא עזב אותו? הוא שווה. כל הכוח של הצדיק זה שהקדוש ברוך הוא... אתמול דיברתי עם הרב אפיילו חיון, שמשמור אותו, אז הוא אמר לי, שהוא ראה איזה משל יפה. הוא אומר, למה כתוב באמת שמישהו ענב, בורח מן הכבוד, אז הכבוד רודף אחריו. ומי שרודף אחרי הכבוד, הכבוד בורח ממנו. למה מי שבורח מהכבוד זוכה לכבוד דווקא? מי שרודף אחרי הכבוד הוא בורח ממנו. אז הוא אומר, משל למה הדבר דומה? משל, לאיזה מלך אחד שרצה להפקיד את הכתר שלו אצל מישהו שישמור עליו. אז הוא אומר, אם הוא ייתן אותו לאחד שהוא כזה גאוותן והוא רוצה לעצמו את הכתר, אז המלך לא ייתן לו את הכתר, כי הוא לא יחזיר לו את הכתר, כי הוא עושים את זה על הראש שלו. אבל אם הוא ייתן את הכתר לאחד שהוא רוצה את הדבר הזה, אז המלך אומר, קח אותו ומצידי שים אותו גם על הראש שלו. זה אותו דבר, השם הלך גאות לבש. הכתר של המלוכה, של הממשלה, של הגאווה, זה שלו. אז מי הוא נותן את הכבוד? אם ייתן אותו לגאוותן, ייקח את זה לעצמו. אני. הרגע שתן זה לענב, אז הענב אומר, זה הכל השם יתברך, זה הכל שלו. ואנחנו מה? ואנוכי תולעת ולא איש, אנוכי עפר ואפר, שום דבר. הוא לא לוקח את זה לעצמו. לכן אפשר להפקיד את זה בידו. המלך, זה אחד הדברים, מה זה אחד הדברים? זה הדבר של זהו. כביכול בעיני בני אדם אחד לפני הבורא. זה מלך, בואי נו, יכול להרוג, להמית, לחיות, לגזור גזרות, הכל בידו. אז המלך מרגיש מעין עליונות, וראינו אצל הגויים. הגמרא אומרת על הפסוק, גמרא מסכת חולין. על הפסוק, איך כתוב שמה? לא מרובכם מכל העמים חשק אדוני בכם, כי אתם המעט מכל העמים. אומרת הגמרא, מה זה לא מרובכם? מי חושב שאנחנו רוב העמים? אנחנו תמיד מיעוט. לא מרובכם, אומרת הגמרא, תשמעו איזה מילים, רק נשמע את המילים האלה זה להתפעל. אמר הקדוש ברוך הוא לבניו, לעם ישראל, חושקני בכם. שמעתם איזה מילים? חושקני בכם. למה? לפי שאתם ממעיטים עצמכם לפניי, נתתי גדולה לפרעו מלך מצרים, אמר לי יהורי ואני עשיתיני, נהיה אלוהים אחמר הזה. נתתי גדולה לחירה מלך צור, אמר מי בכל אלוהי הארצות. נתתי גדולה לנבוכד נצר, אמר אליה על במותיה ודמה לעליון. כל החמורים האלה נהיו אלוהים, רק קיבלו קצת כבוד, הרגיש אלוהות. נתתי גדולה מאידך, להבדיל מיליארדי הבדלות, לאברהם אמר אנוכי עפר ואפר, משה ואהרון אמרו ואנחנו מה, לדוד אמר אנוכי תולעת ולא איש. חושקני בכם, למה? לא מרובכם מכל העמים, כי אתם לא מרבים את עצמכם, כי אתם המעט ממעיטים עצמכם לפניי. וואו. זאת אומרת, רבותיי, שהקדוש ברוך הוא שונא, שונא את הגאוותן. כי, מה אתה מתגאה? בואו נעשה חשבון ביחד. אני אשאל אתכם שאלה. זה משל שאמרתי אותו פעם, זה כל כך אמיתי. בואו נשאל שאלה. אחד בא לחבר שלו מתגאה, אומר לו, אני הבאתי מהבנק הלוואה 10 מיליון דולר. יש לי 10 מיליון דולר. ואז שני אומר, אני קיבלתי הלוואה 1,000 שקל. אז הוא עושה לך... 1,000 שקל, 10 מיליון דולר, אתה מבין? אתה מבין את ההבדלי יחסים בינינו? אבל הוא טיפש, אתם יודעים למה? אני חייב לבנק 1,000 שקל, אתה חייב 10 מיליון דולר, יא אהבל. אתם הבנתם? זאת אומרת, במילים אחרות, כל אחד שקיבל מהקדוש ברוך הוא משהו, זה לא שלך, זה שלו. אתה חייב לקדוש ברוך הוא 10 מיליון דולר, על חוכמה,
ועל השירות, ועל, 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 ועל. זה רק כמעט חייב לו. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא תובע ממך את זה, אחרי 120, מה עשית עם זה? מי ידח לי? הוא לא נתן כלום. מה הוא יגיד לי? למה? היה לך חור במכנסיים? היה לי כלום. אין לי על מה. אז זה... מי שרוצה לבוא ביום הדין לפני הקדוש ברוך הוא, הכלל הראשון זה, לבוא כעני שואל על פתח. אבוא כעני שואל על פתח. איך אני שואל בפתח? תחנונים ידבר רש. כדלים וחרשים דפקנו דלתך. איך דופקים בדלת של הקדוש ברוך הוא? דל, רש. לא של עולם, הבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא, אתה דרם, אתה לא עוזר לי, אני מת. פנה אל תפילת הערער ולא וזה את תפילת העם, תכתב זאת לדור האחרון, והם נברא יעל אליה. שתפח שמו, הבן אדם הזה הבין שהוא קטן ואני יכול לתת לו, אתם יודעים. כדי לקבל, תמיד, תמיד כדי לקבל, אז ככה. אם אני רוצה למזוג מים לכוס הזאת, אני יכול לשים את הבקבוק באותו בגובה של הכוס? בחיים לא. צריך שזה יהיה נמוך, על מנת שזה יעלה עליו ויתן לו מים. אם אדם רוצה לנק מהפרה, הוא צריך לתקופף. מי שרוצה לקבל, צריך להתנמך. מי שיעלה למעלה, יקבל בוקס. מה יקבל? לום לראש. מה אתה עושה? מה אתה עושה? פרה, תני לי שתות חלה. תראית למטה, מה אתה עושה? גובה, מחסיר. נומך, נותן. מים, תורן משלה למים. מה מים יורד, עוזבים מקום גבוה ויורדים למקום נמוך? כך דברי תורה יורדים ממקום גבוה וממקום גבוה לנמוך. ועל זה אמרו חז"ל במסכת סנהדרין. על הפסוק, איזל מים מדליו וזרעו ממים רבים. איזל מים מדליו, אומרים חז"ל, ישלחו מיתם. מה זה שלחו מיתם? שלחו משם, מארץ ישראל לבבל. היזהרו בבני עניים שמהם תצא תורה. שנאמר, איזל מים, מי זה מים? אין מים לתורה, מדלייו, מהדלים, מהפשוטים, אלה שמזלזלים בהם. אלה איזל מהם מלא תורה. למה? הוא לא מתגאה. תורה לא מטפסת לגבוהים. איך הביתה? הר סיני היה נמוך, קיבל תורה. מי שרוצה לקבל אלוקות, מי שרוצה לקבל תורה, כלל ראשון, נומך. אין גובה. אין עמקים ואין גבוהים, אין כלום. בטל ומבוטל אליך ריבונו של עולם. גם אם אני רוצה משהו, זה לא שאני רוצה את זה לעצמי, אני רוצה את זה כדי לעבוד אותך ריבונו של עולם. אני לעצמי לא צריך כלום. זה ודאי מדרגה, אנחנו מדברים על מדרגה כבר. אבל זה צריך להיות השאיפה. מלך צריך להבין יותר מכולם. מה הוא צריך להבין יותר מכולם? הוא צריך להבין יותר מכולם שהוא בת לקדוש ברוך הוא יותר מכולם. אז הוא צריך כספר משנה תורה, לחזור עליו ולחזור עליו, שבו מקופלת כל התורה כולה. שלמען ילמד ליראה את השם אלוקיו, לבלתי סרור מלבבו מאחיו, ולבלתי סרור מן המצווה מן ושמאל, למען ירחם ממלכתו ובניו וכרם ישראל. יש לך ניסיון יותר גדול משל כולם, יש לך ניסיון של גאווה. זאת אומרת שבאמת בתורה שלנו דווקא כל מי שיותר גדול, צריך יותר להשפיל את עצמו. יש גמרא, מסכת ברכות. הגמרא אומרת ככה, תראו איזה דבר, כשאדם מתפלל תפילת 18, אז אם הוא אדם פשוט, יהודי פשוט, אז גמרנו, אנחנו אנשים פשוטים. אז מה עושים? משתחווים בהודעה, באבות תחילה וסוף, ובהודעה תחילה וסוף. איפה משתחווים תפילת 18? באבות תחילה וסוף, ברוך אתה השם, ומגן אברהם, שתיים. ובהודעה תחילה וסוף, מודים אנחנו לך, והטוב שמך הולך עליי להודות. זה שתי מקומות שאנחנו למעשה משתחווים, ארבע מקומות שמשתחווים תפילת 18. אבות תחילה וסוף, הודעה תחילה וסוף. אומרת הגמרא, זה אדם רגיל כמוני, כמוך, כמונו. כמה פעמים תפילת 18 משתחווה? ארבע. אומרת הגמרא, כהן גדול. כמה פעמים משתחווה תפילת 18? מה זה כמה פעמים? ארבע, לא? מה כהן גדול? הוא איש חשוב. בוא נה, אתה יודע מה זה כהן גדול? הוא ראשון בכל דבר בבית המקדש. הוא היחידי מכל ישראל ביום כיפור נכנס לפני ולפנים. היחידי מכל העם נכנס למקום הקדוש ביותר. להתפלל תפילה קצרה. וואו,
אז אולי יהיה איזה גובה בלב. אתה יודע מי אני? אני כהן גדול. אומרת הגמרא, אתה יודע כמה פעמים שאתה חווה תפילת 18? בתחילת כל ברכה וברכה ובסוף כל ברכה וברכה. אתם יודעים כמה פעמים שאתה חווה? 38 פעם, 19 ברכות. כל ברכה תחילה בסוף, 19 כפול 2, 38. נכון? ארבע אתה, והוא 38. טוב. בואו נמשיך הלאה. אומרת הגמרא, ומה עם מלך? תקשיבו טוב. אומרת מה, והמלך? כמה פעמים משתחווה? אומרת הגמרא, והמלך משתחווה בתחילת תפילת 18, נשאר ככה למטה עד סוף תפילת 18. עד שלא נתפס לו הגב, לא קם. שנאמר, והמלך שלמה קם מקרוע על ברכיו. כשהוא גמר את התפילה, הוא קם. זאת אומרת, הוא נשאר ככה למטה. מה זה? כמה שאתה יותר גדול, תהיה יותר קטן. כי הלב שלך ימשוך אותך להיות גאוותן, ברבותיי, גאווה מובילה את האדם למקומות הכי אפלים שיכולים להיות בעולם. לרצח, לגניבה, לשנאה, לתחרות, לאלימות, מה שאתם רוצים, כל מה שאתם רואים בעולם היום, את כל הרע מתחיל מגאווה, ונגמר בגאווה. אדם שיכול להשפיל עצמו, מישהו זרק לו מילה, היום ברחוב, עברת ליד מישהו, נתקלת לו בכתף, הוא מסובב את הראש, יש לו ציר הידראולי, איך הוא מסובב את הראש ככה? מה? מה קרה? בן אדם נתקע לך, טעות. ישר זה מכות במקרה הקטן, במקרה החמור יותר זה יכול להגיע לרצח. מה זה הגאווה המטומטמת הזאת? אז הוא נתקע לך בקצה. חילה, טעות. מישהו זרק מילה. אז הוא זרק מילה, בסדר? אתה מת מזה. תעביר. איך אפשר להעביר? רק אם אתה שפל ברך. אז אתה בכלל לא חש בזה. מה המילה? מסכן, מי יודע מה עבר עליו היום? אני יודע, מסכן, אשתו הסבנה אותו, מי יודע מה קרה לו, אולי פיתרו אותו מהעבודה. יאללה, נוטה. חשב בבן אדם. יאללה, עזוב, נו, מה אתה מתייחס? אולי הוא מר, אולי הוא עבר הרבה צרות בך, אתם יודעים. אחד הדברים שאין לנו בהם עומד בכלל, אין לנו השערה, זה מי ידע רוח איש. מה זה אומר? אל תדין את חברך עד שתגיע למקומו. יש כאלה, הם בולבלים. לא מבין מה זה עד שתדין חברך שתגיע למקומו. כאילו, אני רואה מישהו עשה משהו, אז אני דן אותו. לא, עד שתגיע למקומו, אם מי יודע מה היית במקומו, בניסיון הזה, מה היית עומד. אני אומר לך שהייתי עומד. יכול להיות שהוא צודק, הוא היה עומד. זה עדיין טועה. למה? רבותיי, אתם יודעים מה זה עד שתגיע למקומו? עד שתגיע למקומו פירושו של דבר, תיוולד לאותו אבא ואמא כמו שלו, תעבור את מה שהוא עבר בבית ספר, את כל ההשפלות שהוא עבר, תעבור את כל מה שהוא עבר בילדות שלו עם כל מיני אנשים, תעבור את כל מה שהוא עבר בשלבי הצמיחה שלו, תעבור את מה שהוא עבר עם אשתו, עם ילדיו, תעבור את כל המסכת הזאת שהוא עבר, ואז תגיד לי אם יכלת לעמוד במקומו. אתה יודע מה התשובה? אי אפשר. אין מצב שתהיה במקומו. אי אפשר, סתום את הפה שלך. אתה לא יכול לדון אותו. לא תדון אותו. אל תהי דן יחידי, שאין דן יחידי אלא אחד. רק אחד יכול לדון. אתם יודעים מזה? מי שאמר בעולם. למה? כי הוא בוחן ליבות וכליות. הקדוש ברוך הוא, אדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב. אנחנו אומרים בסליחות, אתה חופס כל חד רבעתי, נראה חיליות ולב, אין דבר נעלה ממך ונסתר מנגד עיניך. אז אתה יכול להיות כמו הבורא. שתו, למה תדון? לכן אל תדון. התשובה היא אל תדון. תחילת הפרשה מראינו שופטים ושוטרים תיתן למי? לך. אתה רוצה לשפוט מישהו? שפוט את עצמך? לא לחפש. בסדר. יש כאלה, אמרתי לכם, הם כמו שר של גיהנום. זה חייב מיטה. זה חייב סקילה. זה חייב חנק. ומה אתה חייב? אני עולם הבא. אבל. הרי ברגע ששפטת את החבר שלך, למעשה שפטת את עצמך. אתם זוכרים את החידוש שאמרתי לכם פעם? בטח הרבה לא שמעו אותו, או שלא זוכרים אותו, אני אחזור עליו עוד פעם. שמעו חידוש שפעם רשמתי אותו. אמרתי ככה. הרי אחד הדברים הגדולים שיש בעולם שלנו זה משפט. הרי בלי משפט אין עולם. חז"ל אומרים, לעולם הווה מתפלל בשלומה של מלכות, שאלמלא מוראה של מלכות, איש את רעהו חיים בלעו. זאת אומרת, תמיד תפלל שלום המלכות, אפילו אם זה מלכות של גויים. למה? גם אם זה מלכות של גויים, אבל יש משטרה.
אז ממילא אנשים פחדו לשדוד אותך, לרצוח אותך, כי אתם יודעים, הרבה היו מוכנים לשדוד ולרצוח. אבל אוטומטית כשהוא בא לעשות את זה, הוא חושב שתי צעדים קדימה, בואי נה, לילדים שלו לא יהיה אבא, לאשתו לא יהיה בעל, להורים שלו יהיו מסכנים, הוא יישב בקל אבו, שמי יודע מתי יצא. וגם במקרה הגרוע פחות, אז הוא צריך לשפוך ים כסף על עורכי דין, ועד שיוציא אותו עם מעצר, ואם בכלל, אז הוא כבר חושב, הוא מפחד. אז תתפלל לשלומה של מלכות, תפיש מלכות של גוי. למה? ימלא מהוראה של מלכות, תשתרעו חיים בלאו, היה בעולף החי. ותעש אדם כדגי הים. אומרת הגמרא, למה אמור, כתוב בפסוק, ותעש אדם כדגי הים? מה אדם דומה לדגי הים? מה דגים שבים גדול בולע את הקטן? כך בני האדם, גדול בולע את הקטן. בלע אותו. הוא רואה מישהו קטן, הוא בא לדרוך עליו. אבל שהוא רואה מלכות, לא רוצה להסתבך, עזור אותי. קצת מפחיד אותו. יש כאלה שגם זה לא עוזר להם. אבל עדיין. אז צריך משפט. רבותיי, תדעו לכם שגם אנחנו כולנו שופטים. כל אחד שופט את חברו. אתה מסתכל על השני, אתה רואה אותו מה הוא עושה, ובלב שלך, אפילו בלי להגיד לו, אתה אומר, סיר השע הזה. רגע, למה שפעת אותו? יש סיפור מהבעל שם טוב הקדוש, רבי ישראל, בעל שם טוב זכותי הגן הכל ישראל. פעם אחת בראש השנה, יום הדין, יום גדול ונורא, בעל שם טוב יושב בבית הכנסת ומתפלל עם החסידים שלו. אתם יודעים מה זה בעל שם טוב? מלא חסידים. מאוד. מתפללים. והנה, אחד באמצע תפילת 18, ביום כיפור, ביום הגדול הזה, 18 של מוסף, הלאה בלי להתבלבל, מכניס יד לכיס, מוציא טבק, שמע, ועושה ככה. שוגע, 18, ביום חול לא עושים דבר כזה, מוסף, בבית כנסת, קבל עם ועדיים, שוגע, אחד יסתכל עליו מהתלמידים, ובלב שלו דן אותו, זה רשע הזה. סיום התפילה, לא אמר לו כלום, סיום התפילה, כולם ניגשים לבעל שם טוב, שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה, שנה טובה, שנה טובה. והנה מגיע אצלו, לבעל שם טוב, נחוץ לו יד, אותו תלמיד שיסתכל על אותו אחד שלקח טבק, ובא לוחץ לרב יד. איך שהוא בא לתת לרב יד, הרב עושה לו ככה. אמר לו, מה הרב? למה הרב נותן לי יד? אמר לו, תגיד לי, אתה שמת לב שהיום אני הארכתי בתפילה יותר וחיכו לי יותר מתמיד? אמר לו, כן. אמר, אתה יודע למה? תראה, בעל שם טוב עומד פה, והוא בכלל מאחורה. הוא רואה מה הוא חשב. אומר לו, תדע לך, נכון אתה הסתכלת על חבר שלך באמצע תפילה שמונה שלקח טבק ואתה חשבת בלבך שהוא רשע? הוא אומר לו, כן. מה, לרב יש מראות שד? איפה הוא ראה? אמר לו, תדע לך שבשמיים בגללך נגזר עליו מיטה. ואני טרחתי בתפילה שלי בכל הכוח לבטל את הגזרה וסייעתא דשמיא הצלחתי. אתה גרמת לחבר שלך גזר דין מוות. אתם שמעתם מה שזה? אתה שופט. בשביל הם מסתכלים, יש בקטרג, יאללה, מה אתה עושה? אמר לו, אני מזהיר אותך, פעם הבא לא תעשה כך. מה אתה יודע מה עבר עליו? הוא הולך להתעלף. אולי באמצע תפילת 18 הרגיש שהוא הולך להתעלף. הוא הולך לפה, לקח דבק. מה אתה יודע מה עבר עליו? מה אתה יודע? היה אחד הגדולים, הרבי מרוז'ין, לא זוכר מי זה, שסופר עליו, הוא אף פעם, הוא אמר שבחיים שלו הוא לא ראה חילול שבת. אמרו לו, מה זאת אומרת? חילול שבת? יהודים חלל שבת אין דבר כזה. אמרו לו, אבל יש מכוניות. אומרים, העידו עליו, כל התלמידים שלו, כל אותו שאל עושה בשבת, הוא אומר, מזל טוב. הוא אומר, מה מזל טוב? בטוח הוא נוסע לבית חולים יולדת, אין דבר אחר, מה יכול להיות? יהודי? מזל טוב. אתם שומעים גישה, לא הביט אבן ביעקב ולא ראה עמל בישראל. אל תסתכל רע. הקדוש ברוך הוא צופה לטובה ולא צופה לרע. לא הביט אבן ביעקב ולא ראה עמל בישראל. אומר בעל שם טוב הקדוש, לא הביט, מי שיהודי שהוא לא מביט אבן ביעקב, לא ראה רע ביהודי ולא ראה עמל בישראל, אדוני אלוהיו עמו. זה איש שהשם נמצא איתו. תרועת מלך בו. אתה מסתכל על השני ככה. אבל צריכים לדעת שכולנו שופטים, אין מה לעשות. וידוע שכשאדם שופט את החבר שלו, תוך רגע למעשה, זה נורא ואיום, הוא שופט את עצמו. כך כתוב בזוהר הקדוש. שמהשמיים נותנים לאדם לראות מקרה שחבר שלו עשה, ובדיוק גם הוא עשה את אותו עבירה, נותנים לך לראות מה שאתה שופט, שפטת את עצמך. חייב מיטה, אומרים לך חזק וברוך. בכבוד.
אתה משוגע, מה אתה עושה? אתה שופט את עצמך באותו רגע. כך אומר הזוהר, מביא ראיה מדוד המלך. כבשת הרש, שבא נתן נביא, מספר לו סיפור. מה אומר לו? בן מוות האיש. אומר לו, האיש הזה זה אתה. סליחה, סליחה, לא, לא. שבטת אותו, שבטת את עצמך. אבל, אני עמדתי ושאלתי שאלה, אוקיי. אבל איך עושים את זה? אתם יודעים שזה מאוד קשה להשפוט. מאוד קשה לדון לקו זכות, יש מעלה גדולה. איך עושים את זה? איי, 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 אמרתי, רבותיי, זה כתוב בפסוקים כאן. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, אשר אדוני אלוהיך נותן לך לשבטיך ושפטו את העם משפט צדק. לא תתה משפט, לא תכיר פנים ולא תיקח שוחד. יא שוחד יברך לחכמים. ויסלף דברי צדיקים, צדק, צדק, תרדוף, למען תחיה וירשת את הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך. מה כתוב פה? תראו איזה הסבר נפלא. אומרת התורה, אתה רוצה להצליח. להגיע לעולם הבא, תדע לך, שופטים ושוטרים, שאתה בא לשפוט מישהו אחר, תיתן לך בשוחול שעריך, תדע לך כשתיתן לך, תדע לך שאתה שופט באותו רגע לך, את עצמך אתה שופט. ממילא מה התוצאה תהיה, אם אתה תדע את זה, ושופטו את המשפט צדק. מה זה משפט צדק? צדק פירושו של דבר, צדק צדק תרדוף, תמיד לדון לך זכות, זה הפשט, צדק. ממילא, מה כתוב בסוף? למען תחיה וירשת את הארץ. אתה רוצה לזכות לארץ, איזה ארץ? לעולם ירשו ארץ נצר מטעי, מה עשה ידעת פער, על איזה ארץ מדובר על עולם הבא? אתה רוצה לרשת עולם הבא? שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. תזכור שאתה שופט את עצמך. ממילא אם תשפוט את כולם לקו זכות, מה יהיה בשמיים? יש, בעל שם טוב הקדוש אומר, שיש לקדוש ברוך הוא בשמיים שני מידות לשפוט את האדם. יש מידת הדין ויש מידת הרחמים. מי שישפוט אותו, הקדוש ברוך הוא במידת הדין, אוי לו ואוי לנשמתו, לא יישאר ממנו כלום. דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, אל תבוא במשפט את עבדיך, כי לא יצדק לפניך כל חי. אתם יודעים מה זה כל חי? אף אחד לא יכול לצאת נקי בדין אם אין מידת הרחמים. מי יכול לזכות? מי שמידת הרחמים, מידת הדין, אוי ואבוי. אוי ואבוי. אף אחד לא יישאר, לא יישאר ממני מאומה. אז ממילא, מי שישפוט אותו, קשור מידת הרחמים, או אשרה ואשר חלקו. למה? הוא אומר, מי שישפט אותו מידת הדין, יראו לו שהעבירות שלו הן עבירות. והמצוות שלו הן בכלל לא מצוות. זה מצווה זה? ככה עושה מצווה? איך עשית את המצווה? זה תפילה זה? היית בדואר, היית בעירייה, היית במס הכנסה, הסתובבת ברחוב, היית בקניון, היית בפארק, עשית שייט וחזרת. זה תפילה? אז יראו לו שהמצוות שלו לא מצוות, והעבירות שלו הן עבירות, והלך עליו. אבל מי מה שידון אותו במידת הרחמים, שם אשר חלקו. הוא לא שואל, נכון, זה תפילה, אבל אתה יודע, עם כל הקושי הוא יתפלל, ופה הוא יתאמץ בברכה הזאת, חזק הוא ברור. ובעבירה, אתה יודע, ריבונו של עולם, הוא יתאמץ, אבל בסוף הוא נפל, והוא לא התכוון. כשתבח שם עולד, אז זה יוצא על הכיפה. נו, אז אחד שופטים אותו כך, אחד שופטים אותו כך. מה זה, איפה ואיפה, חס ושלום, מה זה? הקשיחות, לזה ככה, לזה ככה. לא, זה שכנזי, זה ספרדי, זה משה, זה... מה זה שטויות? אין את זה בשמיים שטויות כאלה. שם זה עולם האמת. שם חס בשלום, אוי ואבוי, אין אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. אז מה? אז את מי שופטים כך ואת מי שופטים כך? אומר הבעל שם טוב הקדוש, את זה אתה מחליט. אם אתה בעולם הזה נהגת לדון את כולם לקו זכות, בנית לעצמך בשמיים גם מידת רחמים, כמו שאתה עשית, השם צילך על יד ימיניך. אתה שפט את כולם בצדק? שפטת את כולם ברחמים, תמיד היית מדוע לקו זכות, גם אותך ידון לזכות. כמו שהגמרא מספרת על רבי עקיבא, שמה, מסכת שבת. קראים את הסיפור, רבי עקיבא היה עובד, כתוב שזה רבי עקיבא, הגמרא לא מזכירה שזה רבי עקיבא, כתוב רש"י מבין שזה, שזה מדובר שזה רבי עקיבא. היה עובד אצל אורקנוס, אביו של רבי אליעזר בן אורקנוס, עבד אצלו שנים. היה עשיר, כמו קורח. אחרי שבא כמה שנים לסיים לעבוד, אמר לו, טוב, סיימתי את העבודה, אפשר לקבל את המשכורת? אמר לו, אין לי כסף. אמר לו, אין לך כסף, תן לי פירות. אמר לו, אין לי פירות. טוב, תן לי שדות, אין לי שדות. תן לי זה, אין לי זה. תן לי זה, תביא קולה, אין קולה. במבה, אין. ביסלי, משהו, גרעיני בשבת, אין כלום. הפשיל את כליו לאחורה והלך לביתו. לא דיבר מילה. מישהו אחר ישבור לו את הבית. מה אתה עובד עליה? אני רואה כל השדות. כלום, הלך. לימים, בא אורקנוס הזה, לרבי עקיבא, עם עגלות העמוסות, והוא הביא לו הכל. אמר לו, הנה הבאתי לך. אמר לו, בני, תגיד לי, שאמרתי לך,
אין לי כסף. מה אמרת? אמרתי, אמר רבי עקיבא, שמה השקיע אותו באיזה עסק. אמר לו, טוב, שאמרתי, אין לך פירות, שאמרתי לך, אין לך פירות, מה חשבת? שמה מחרם לאחר, שדות. אמר לו, שאמרתי, אין לך כלום, מה אמרת? אמרתי, שמה הקדיש נכסיו לשמיים. אמר לו, נשק אותו על הראש, אמר לו, העבודה, נשמע לך, ככה היה. הבן שלי, אני נדרתי שכל הנכסים שלי לשמיים. אמר לו, כשם שדנתני לזכות, כך ידון אותך מן השמיים לזכות. אמרתם איזה... אתם לא תגידו סתם, בעל יודע, עשה לו עבודה יומית, הוא לא שילם לו. כמה שנים? איך? בעקיבא, זה לא אחד נאה דורש, זה נאה מקיים. הוא מת על קידוש השם, הוא אמר, אני חיכיתי כבר שיבוא המקרא הזה לידי והקיימנו, וואי, בכל נפשך. אז הדברים האלה בשבילו זה צ'יפס. כמה הם היו חדורים בדברים שהם אמרו. אז זה כל אחד צריך לדעת. אנחנו בונים לעצמנו את אותה מידה באותה מידה ידונו אותנו. במידה שהאדם מודד, בה מודדים לו. אתה השתמשת במידה כזאת של רחמים, תקבל רחמים. חס ושלום, מה יש לך? אז אתה אחראי. אז למה שלא תשים לב על עצמך? למה שלא תיקח אחריות למעשים שלך שבסופו של דבר הרי אתה תשלם על זה? כמה חכם צריך להיות אדם? כמה קל לבוא ישר הביתה ולראות איזה מעשה שעשו ישר לנבוח? קשה. יש פה בחורים לא נשואים ויש נשואים. מי שלא נשוי, בזמן שם יהיה נשוי. ומי שנשוי מבין שלפעמים הוא בא הביתה ישר יוצא על כל העולם ואשתו. אולי תדון לך בזכות, אולי תנסה... נכון שזה קשה, שיש דברים שאתה... וואו, עשו לך משהו שאתה... וואו, אתה לא יכול בלי זה. הרי בסוף אתה תירגע. מה אתה עושה? תקוף את הראש בקיר? אז למה להירגע בסוף אם אפשר להירגע בהתחלה? למה להירגע בסוף אם אפשר להירגע בהתחלה? הרי בסוף אתה תשלים עם זה. רק מה? אחרי שהתעצמנת. ומה הרווחת מהעצבים? בוא תספר לי. קצת סוכר, קצת לחץ דם, מלח, אבקת כביסה וקדחת. מה הרווחת? אז צעקת, ונהיית משוגע, ועבדת עבודה זרה. אז מה עשית? שתוק, והמשכיל בעת ההיא, נדום. כמה כוח זה נותן לאדם, רבותיי, התורה הזאת, שמלמד את האדם איך לחיות נכון. אין קורס בעולם, לא היה ולא יהיה. קאוצ'ינג, וואוצ'ינג, פאוצ'ינג, פאוצ'ינג, מה שאתה רוצה, בלבולי מוח. זה יכול להיות לשעתו יפה לשמוע, מגיע לזה, התורה הופכת את האדם לאיש אחר. אבל ודאי צריך התמדה. התמדה, רצון, תפילה. לבקש מהשם שיזכה אותי, שהתורה תיכנס לתוכי, שתהיה חלק ממני. זה דברים שרבותיי, אין אותם באף מקום בעולם. שום דת זה ודאי. דת. איזה דת? יש דתות בעולם. שם ירחם. שם ירחם. חרטו על דגלם רצח. שוחטים אנשים, לא רואים בעיניים. איפה יש דברים כאלה בעם ישראל? עם רחמן שחס על כל הבריות כולם. חמה וכל מעשה. ולכן, כל אחד צריך לדעת. לא בדת ולא בדין ולא במדעי הרוח ומדעי חולי הרוח. זה לא מה שיביא לך את הישועה. מה שיכול להביא את האדם לישורת, לקו נכון בחיים, זה ספר תולדות אדם. זה ספר הוראות היצרן שאומר לך, אדוני, איך לחיות. שופטים ושוטרים תיתן לך, תשפוט את עצמך בן אדם. מלך, אתה צריך יותר ביקורת. וצריך לזכור, שנכון, פה בתורה מדברת על מלך. אבל אנחנו צריכים לזכור שמן מלכי רבנן, גם תלמיד חכם נקרא מלך. ושום תשים עליך המלך שתהיה יראתו אימתו עליך. אז לפעמים מי שלומד תורה חושב שמרוב שהוא רגיל בתורה אז הוא לא צריך להיות ירא שמיים. על זה אמר מי שאמר, אמר נפלא. אמר, הגמרא אומרת במסכת קידושין, שמעון המסוני היה דורש כל עתים שבתורה, עת לרבות. כבד את אביך ואת אמך, עת לרבות אחיך הגדול. כל עת הוא דרש אותו מה צריך לרבות. זה מרבה את זה, וזה מרבה את זה, וזה מרבה את זה. כיוון שהגיע לעת אדון האלוהי חתירה, פירש. הוא ימלא. מה אפשר לרבות? מהשם לירוא? עוד מישהו לירא חוץ מהשם? אמר, סליחה, אני פורש.
פורש כל העתים שדרשתי, הנה נתקעתי פה, סימן שכל מה שאמרתי לא נכון. אמרו לו, רבי שמעון, מחילה, מה אתה עושה עם כל מה שדרשת? אמר להם, כשם שקיבלתי שכר על הדרישה, קבל שכר על הפרישה, לפעמים צריך לדעת לפרוש. עד שבא רבי עקיבא ודרש, את אדוני אלוהיך תירא לרבות, תלמידי חכמים, פחד. זאת אומרת שמרבה, שצריך לירא מהתלמיד חכם כביכול כמו מהבורא. ויאמינו בשם ובמשה עבדו. אמונה בצדיק ויראה לדעת, בואי נה, איך כתוב שם בפרקי אבות, והווה מתחמם כנגד אורם של תלמידי חכמים, והווה זהיר בגחלתם שלא תיקווה שנשיכתם לשוחד שועל והקיצתם הקיצת הקרב. אתם יודעים, לפעמים, אורם של תלמידי חכם יש אש של התלמיד חכם, אז זה מחמם, זה מבשן, זה כיף להיות ליד זה, להתחמם. לפעמים אדם לוקח את הרב כאילו זה חבר שלו ומדבר איתו בצורה אופ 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 והיו מלעיבים במלאכי האלוהים באגר איך אתה מדבר ככה? מה עושה? אנחנו מכה אותו אז הוא אומר וזהיר בכך על אדם דרבה לה כשלא תקווה, אל תתקרב יותר מדי אני דרגי שלך וזה חבר שלך שלא תקווה אבל בא אותו אדמור ואומר ככה תראה איזה מילים אומר אמר רבי עקיבא את השם אלוקיך תראה לרבות תלמידי חכמים בהבנה פשוטה הבנו מה זה לרבות שצריך לרבות תלמידי חכמים שצריך לראה מהם אומר את השם אלוקיך תראה לרבות תלמידי חכמים שגם תלמידי חכמים צריכים שיהיה להם יראה לפעמים בן אדם נהיה תלמיד חכם או שוכח צריך שיהיה לו גם יראה הלו, גם אתה צריך את שמיים נכון שאתה לומד, נכון שאתה מלומד יכול להיות שזה נתן לך גאווה, אני שכחת ממעליך לרבות תלמידי חכמים, אתה צריך את שמיים השם פה תשמעו דבר מבהיל. יש. איזה ספר זה היה שראיתי אותו, איי, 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 איך קראו לו, שכחתי. וואי, וואי, ספר נפלא. ספר של אחד מגדולי האדמו"רים. הוא אומר ככה, תראו. הוא אומר, איך אפשר לא להתגאות? תכלס, בוא נשאל שאלה בשטח. בן אדם יש לו מדרג דרגה של איזה, אני יודע, מינוי. כזה או אחר בעירייה או בממשלה או שהוא רב ראשי או שהוא לא משנה משרה מכובדת מאוד שאנשים עושים לו חשבון מה שנקרא איך אפשר לא להתגאות? אמר הרב משל למה הדבר דומה? תשמעו זה משל הכי אמיתי שראיתי בחיים שלי אין משהו שממחיש יותר מזה אומר משל למה הדבר דומה למלך אחד בזה נסיים משל למלך אחד שבא וראה איזה עיר וראה שהעניינים שם מתנהלים על הפנים. אתם יודעים מה זה ועדה קרועה? ועדה קרועה, יש ועדה קרועה. לפעמים העיר לא מתפקדת טוב, מבינים, ועדה קרועה מבחוץ, מכניסים אותם שהם צריכים לטפל בעיר. אמר המלך, העיף את ראש העיר, שם מישהו אחר, אמר לו, אתה ממונה פה, אתה ראש העיר, דיר בלק, אני אומר לך, אני אבדוק אותך, אני רוצה לראות איך העיר מתנהלת. אדוני המלך, על העין ועל הרס. עברה שנה, שנתיים, עברו להם שנתיים, המלך אומר לראש העיר, אתה תקשיב טוב. אני בא לבדוק מה קורה בעיר, אני אבוא מקרוב, אני אתלבש ואני אתחפש בלבוש של אזרח, אני אעקוב אחריך שאתה לא מודיע לאף אחד שאני מגיע, אף אחד אסור לו לדעת שאני בא, אני יושב איתך בעגלה, אנחנו נעשה סיבוב בעיר, אנחנו נבדוק את הכל! אוי ואבוי לך אם העניינים לא תקינים, אוי לך אם תגלה למישהו שאני מגיע, אוי לך אם תגיד למישהו שמישהו ידע שזה אני על העגלה, ואוי לך אם אתה, העסק לא מתפקד כמו שצריך העיר. אמר לו, אדוני המלך, זה התקלה, התקלה, כן? פתאום אתה נחת עליי, אבל אני עומד בזה, אני חבל על הזמן, העיר שלי, 100%. אמר לו, טוב, זה נראה. באמת הגיע היום, באמת הראש העיר לא אמר לאף אחד, אף אחד לא יודע, אתם יודעים, לפעמים היום מודיעים, יש ביקורת ביום זה וזה, בצבא, אז הם מסדרים את הכל, והוא בא, רואים יפה. זה ביקורת, זה חרטה. תפתיע אותו, נראה אותך, תראה הכל על הפנים. לא ניקיון, לא סדר, לא בריאות ולא שום דבר. אבל מה החוכמה מודיעים לו והוא מתכונן? פשוט תראה, וואו, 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 עד מי אתם עובדים? עשה הפתעה, נראה אותך. טוב, על כל פנים המלך מגיע, באמת אותו יום היה מיועד, המלך מגיע, עולה עם ראש העיר לבעגלה, וראש העיר עושה סיבוב בעיר. אתם יודעים, כולם רוצים קשרים עם ראש העיר, רוצים להחניף לו. כשראש העיר עובר והכרכרה נעצרת, כולם, אדוני ראש העיר, אדוני ראש העיר, נשקים לו את היד. מי יושב לידו? המלך. אומר הרב, תגיד את האמת, מה מרגיש ראש העיר כשמנשקים לו את היד ליד המלך? הרי בא לו למות. הוא אומר בלב שלו, גם טומטמים, זוזורים פה, לא נעים, המלך פה, מי אני לידו, כאילו? אבל הוא לא יכול להגיד כלום,
כי המלך אמר לו לא להגיד. אז הוא בולע את הכובע. אבל בתוך הלב שלו, כל נשיקה שנותנים לו ביד זה כמו קביעה. הוא אומר, זהו בדיוק. יהודי צריך להרגיש, נכון, המלך נתן לי כבוד, ו... אבל חבר'ה, מה אתם נשקים אותי? תסתכלו מי נמצא פה. תראו איזה פדיחות, מה אתם באים עליי? תראו מי נמצא פה. ולא כל הארץ כבודו. וואו. זה כוח. רבותיי, זה כוח. כוח של מה שנקרא, של להחיות את הדברים בתוך המוח שלנו ולנסות ממש להרגיש את זה ולדעת. בואי נה, יש פה בורא עולם. יש פה בורא עולם, יש פה בורא, מלוא כל הארץ כבודו, יש פה מלך הכבוד, השם מלך גאות לבש. כבוד הוא שלו. אני לא אמור לקחת את זה לעצמי. אני אמור לדעת להחזיר את הכבוד לשורשו העליון, לתת לקדוש ברוך הוא את אותו כבוד המגיע למלך מלכי המלכים שהוא ברא ועשה הכל. ואם יש לי יותר, אז אני חייב יותר מכולם, כמו שכותב הרמב"ן באיגרתו, שאם הוא עני ואתה עשיר, אתה חייב ממנו, כי אם הוא חוטא, אז הוא מתחשבים בו, כי הוא עני מסכן, אבל אתה עשיר. לכן על זה הדרך. ואם אתה חכם והוא לא חכם, אז אותך יתביעו יותר. אז מה אתה בא ומתגאה? לכן, אחים יקרים, כל אחד מאיתנו ידע, אנחנו נמצאים בימים גדולים ועצומים. ומי שרוצה את המלך, שהמלך בשדה, שהמלך יבוא אליו, חייב להתכופף. להתכופף בראשו של דבר, להרגיש נמוך. לא להרגיש נמוך, חלילה מבחינה הזאת, להרגיש דפוק. לא, לא. אני מאוד גדול, אני בן של מלך, אני יודע כמה אני שווה. אבל אני מבין שכל מה שיש לי זה רק משלו. נברך שאכלנו משלו, הכל שלו. תן לו משלו שאתה ושלך שלו. אין לי כלום. ואני מתפאר באבא הגדול שיש לי, במלך הגדול. אני הולך בראש השנה להמליך אותו. המלך, המלך הגדול, המלך הקדוש, המלך המשפט. ובכן נקדישך מלך, ובכן נתקדש עמך, השם אלוקינו על כל מעשיך. ידע כל פעול כי אתה פעלתו. יבין כל יצור כי אתה יצרתו. ויאמר כל אשר נשמה בפה אדוני ישראל מלך ומלכותו בכל משלה. זה דברים שצריכים לחיות אותם, להחדיר אותם לתוך הגוף. איך זה יכול לחדור? רק עם הענווה. רק עם ההתבטלות שלנו כלפי הבורא. אז ודאי, אחים יקרים, כשאנחנו נתנהג כך, העולם יראה אותנו ככה שאנחנו באמת, מה שנקרא כדלים מוכרשים, דפקנו דלתך, באים כי אני שואל על פתח. ודאי שהקדוש ברוך הוא יראה בעוניינו, יאמר די לצרותינו, וזה רק תקל אותנו בזו שם שנה מבורכת, שנה בלי תקלות, בלי מחלות, בלי מגפות, עם הרבה פרנסה, עם הרבה שפע, עם הרבה טובה, עם חתונות, עם בריתות, עם הצלחות, עם שמחות, בלי צער. נזכה בעזרת השם באמת לכל הישועות, לעלייה בתורה ויראת שמיים תורה. אמן, כן יהי רצון.